ורדה רזיאל ז'קון. טוב, במעבר קצת חד, הייתי אומרת מעבר חד. סליחה? אבל אני אין לי מצגת, אז אני באתי עם חתיכת נייר. אז אני אדבר עם חתיכת נייר. אני בעצם מדבר על, אם מדברים על סודות, על שקרים, וזה לא יהיה הנושא של גירושין דווקא, אלא באמת הסודות והשקרים שכנראה מחזיקים משפחות. אז תראו, הדברים שלי יהיו מאוד קצרים ולא סנטימנטליים. בחיים, בעולם שלנו, בייחוד הישראלי, בייחוד היהודי, משפחה זה ערך מאוד מאוד מקודש. אנשים אוהבים משפחה. אפילו אם הם מקטרים שהם צריכים ללכת לליל הסדר או להיות בראש שלהם במשפחה, עדיין. ומשפחה בנויה בדרך כלל, מעבר לילדים, היא בנויה על זוג. והתפיסה של הזוגיות במאה ה-20 ובמאה ה-21 בעולם המערבי היא תפיסה אולטימטיבית, היא תפיסה מאוד שלמה, כל מילה שאני אמצא, מילה לועזית, הוליסטית, כוללת, טוטלית, אולי זאת המילה, כי אנחנו חיים בעולם, לפחות בעולם החילוני, של זוגיות שהבסיס שלה הוא רומנטי, הוא מיני, כמובן, זוגות אמורים לעשות את זה, הוא אקסקלוסיבי, כלומר, בזוגיות השמרנית עדיין, זוגיות המצויה במדינת ישראל, עדיין אנחנו אמורים להיות ביחד, אנחנו אמורים להיות אולי לא מאוהבים, כמו בהתחלה, גם אם בהתחלה לא היינו, אנחנו אמורים להיות אוהבים, אנחנו אמורים להיות חברים, אנחנו אמורים להיות כנים, ואנחנו אמורים להיות, לקיים קשר שהוא בלעדי. עכשיו, הבעיה הופכת לעוד יותר קריטית בעולם שבו תוחלת החיים שלנו גדלה. הרי תוחלת החיים לפני 100 שנה הייתה קטנה יותר באיזה 20 שנה. הרי ביסמרק, כשהוא אמר בגיל 65, מתחילים לצאת לגיל הפנסיה, זה נקרא להיות זקן. אז אנשים היום, אם הם בריאים, הם שומרים על עצמם, תוחלת החיים גדולה יותר. הממוצעת בישראל, אגב, אנחנו חיים יותר מרוב ארצות העולם, תוחלת החיים שלנו גדולה יותר. אז אנחנו ממשיכים לא רק לחיות עד גיל 60, לא 50, אלא 80. אתם יודעים, גברים 81, נשים 84, זה הממוצע. וכמובן, רבים מאיתנו, ואנחנו רבים, אנחנו נעשים רבים יותר האנשים המבוגרים. אז אם כך, תראו, בני אדם רוצים זוגיות, אפילו, אנחנו יודעים, בני אותו מין מחפשים אהבה וקשר שנוכל לבטוח בו. מצד שני, אם כך, כולנו, או אולי לא נגיד כולנו, רבים מאיתנו חיים קרועים בין שני צרכים סותרים. האחד, כאמור, שייכות, ביטחון, לדעת שזהו זה, ועם האיש הזה, עם האישה הזאת, נהיה לנצח. וכמובן, הצורך השני זה הצורך בריגושים, הצורך בעניין, הצורך בהרפתקה, כאשר הזוגיות במקרים רבים מוכרת מדי, משעממת מדי, ולא מספקת את כל מה שאנחנו רוצים ממנה. כי אנחנו הרי רוצים משהו שהוא גם ממוסד, והוא גם בדרך כלל כלכלה משותפת, וגם במקרים רבים ילדים, ואתם יודעים, גם בחברה החילונית היום יש לחץ לשלושה ילדים, אתם יודעים, זאת הסטטיסטיקה,
ואני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אתם בטח יודעים, שכל ילד, אמנם ילדים זה שמחה, אבל הוא גוזל מן האינטימיות הזוגית. לפעמים גם מן המשיכה הזוגית. ילדים גוזלים הרבה אנרגיה, הרבה פעמים נשים הופכות להיות עם האדמה, הן הופכות להתמקד בילדים שלהן, ובכן הזוגיות, אותה זוגיות שאנחנו מתפללים ומייחלים אליה, מאוימת. היא מאוימת עוד יותר היום, קל יותר היום, כי ישנן כמובן הרשתות החברתיות, ואני אומרת לכם מניסיוני המקצועי, שהרשתות החברתיות מספקות פייסבוק, אתם יכולים לזלזל בפייסבוק, ובשאר הרשתות, מדרון חלקלק. כלומר, קל להתיידד, קל מלהתיידד, מלמצוא ידידי עבר, מלמצוא חברי מחזור, מלמצוא אהבות נושנות, אנשים שפעם היינו מאוהבים בהם ולא הגשמנו. בקיצור, מדרון חלקלק. ואז אנחנו מגיעים למצב שבו מצד אחד אנחנו מחויבים לזוגיות, מצד שני קוראים לנו דברים. קוראים לנו דברים בין אם זה ידידות שהיא רומנטית מדי, בין אם זה אותם, הייתי אומרת, אותו חלק באוכלוסייה שהוא לא מונוגמי מטבעו, כלומר, הרעיון של להיות עם אותו בן זוג, אותה בת זוג, במובן הרומנטי, גם אם זאת לא אידיאולוגיה, אבל יש משיכה, הרבה פעמים משיכה, שקשה לא לממש. ובכן, מצד אחד, המודל, והמודל שאנחנו מחויבים אליו, והמודל שאנחנו מאמינים בו בעצם, או רוצים להאמין בו, המודל הוא נאמנות, המודל הוא אקסקלוסיביות, המודל אנחנו נהיה ביחד תמיד, אבל בעצם תחת או מתחת ל, הייתי אומרת, השלט או הדימוי, הוא מתחת לדימוי של השלמות הזוגית, יש המון זרמים תחתיים שמתממשים או לא מתממשים. ואני אפרט, אני לא יודעת, אני רגילה שאני חייבת לעמוד בזמנים, אז אני בכל זאת אתן פירוט. ובכן, כמו שאמרתי, אנחנו חיים, אני חושבת שזה אחד השקרים השכיח ביותר שקיים בחברה שלנו, וזה אחד הסודות השמורים גם בתוך הזוג. כשאני אומרת סודות ושקרים, אני מתכוונת ל-א', סודו של הפרט, את האישה, או אתה הגבר, שנמשך, שמממש, שמפנטז, שעושה, שקורא לו, שהדברים קורים עם יותר שליטה, עם פחות שליטה, כלומר, אני מסתיר או מסתירה מבן בת זוגי, אני דואג להסתיר, כי זה חלק למען שמירת ההרמוניה, מחשש, כמובן, לתגובות נגד. זה יכול להיות כמובן, אגב, אחת אומרים, אני מוכרחה לומר, כשאנחנו שומעים על רציחות, שגברים רצחו את בני זוגן, ואנחנו נורא מתמרמרים על זה, ואומרים, הכיצד? על פי רוב, על פי רוב ממה שאני מבינה, יודעת, או לפעמים חושדת, אין לי מושג. קראנו, שמענו, זוג, אני אתן לכם דוגמה שפתאום עכשיו צצה במוח שלי, לא תכננתי אותה. אותו זוג נורמטיבי, אתם זוכרים, אני לא יודעת, זוג שוטרים, אנשים לגמרי לגמרי נורמטיביים, פתאום הוא יורה בא בילדיהם ובעצמו. אני טוענת, זאת הטענה שלי, זאת המחשבה שלי, שזה על פי רוב, על רקע של בגידה או של רצון לעזוב, כלומר, הפרת הברית הזוגית, שהיא בהתגלותה. במקרים רבים אנשים מצליחים לשמור על ההרמוניה הכללית, ואני עכשיו אתן קצת פירוט
ושוב, אני אומרת, אני מרגישה שזה במעבר חד. דיברנו לפני רגע על חיים ומוות, תרומת עברים, יש לי כרטיס אדי, עברי אני חושבת כבר לא יהיו כל כך רלוונטיים בגילי, אבל הנה אנחנו מדברים על נושא שהוא כל כך בעצם יומיומי, ואני אתן פירוט קטן ממש באף, במעוף ציפור, על האפשרויות הרבות שבני זוג מממשים או מסתירים בתוך החיים הזוגיים, בתוך התדמית, כלפי פנים או כלפי חוץ. ואני אתחיל מהדבר הפשוט האלמנטרי, שוב, אני אמנה את זה בקיצור, של סטוצים. הרי סטוץ זה כביכול משהו לא נורא. נגמר הזמן? כן? לא אכפת לי. אז אני רק אגיד במשפט, שהפרות האמון בין בני זוג הן כל כך רבות, הן כל כך מגוונות, הן כל כך שכיחות, ואצלי בקליניקה כמובן, אני שומעת את הסיפורים שהם על פי רוב עצובים, או פוגעים, או נסתרים, או אף אחד לא יודע, ולפעמים, סליחה, שברונו של האחד הוא אושרו של האחר, כאשר אנשים מוצאים אהבה אחרת וירון דקל, מתגרשים לפעמים, כי אנשים לפעמים מוצאים את אהבת חייהם, או הם לא רוצים את הזוגיות הקיימת, הם רוצים חיים קצת יותר מאושרים. האם זה רע? אולי זה טוב. תודה רבה.